יופי, אז בוקר טוב לכולן, יום ראשון שמח. אנחנו ממשיכות את ההדרכה שלנו על מערכת העיכול, ומסתבר ששבוע שעבר לא הספקתי לדבר על אחד הנושאים הנפיצים ביותר בנושא הזה של מערכת העיכול, וזה מעי רגיז. אז אני רוצה להתחיל ולדבר עליו. מי שיכולה לפתוח מצלמה, זה משמח אותי מאוד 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 לראות פנים. ומאי רגיז זה Irritable Bowel Syndrome, IBS, וכל מטופל או כל אדם בעצם שסובל מאיזושהי בעיה במערכת העיכול, ועובר קולונוסקופיה וגסטרוסקופיה ואולטרסאונד בטן ווואטאבר, ולא מצליחים לזהות מה יש לו, מאובחן כמאי רגיז, וזה מאוד מאוד מתסכל, כי הוא מאובחן במשהו שהוא מאוד מאוד אמורפי, וגם אין לו ממש טיפול מדויק, והוא די ממשיך לסבול, ואז הוא מגיע אלינו. מה הסימפטומים של מאי רגיז? גזים, נפיחות, אי נוחות מתמשכת באזור מערכת העיכול, יציאות בבוקר. עכשיו פה אנחנו מדברים על נשים או גברים שקמים בבוקר לפעמים חצי שעה לפני ולפעמים שעה לפני, כי הם מבלים המון זמן בבוקר בשירותים. יכול להיות שתי יציאות, זה יכול להיות שלוש יציאות. העניין הוא התעסקות בלתי פוסקת עם הבטן. היה מטופל או מטופלת שהגדירו את זה מאוד יפה, וקקימניה. למה קקימניה? כי כל הסדר יום שלנו סובב סביב מערכת העיכול. יצאתי בבוקר, התרוקנתי, מתי אני אגיע הביתה כדי להתרוקן עוד פעם? זאת אומרת, יש עיסוק כמעט אובססיבי סביב נושא מערכת העיכול, ואתם תראו את זה המון המון אצל מטופלים ומטופלות שלכם, וככה הם מגיעים אלינו לטיפול. כמו שאמרתי, הרבה יציאות, יציאות רכות, גזים ונפיחויות, אלו הסימפטומים הקלאסיים. יש גם מצבים של עצירות כשמוגדרים כמאי רגיז, פחות ניתקל בהם, או אי סדירות, זאת אומרת שלושה ימים עצירות, שבוע שלשולים, משהו מאוד מאוד לא ברור, קורה בבטן. בדרך כלל ברוב המקרים אנחנו נראה אנשים מאוד מאוד לחוצים, נשים חרדתיות עם הרבה ספזם, עם הרבה התקפצות, עם הרבה חרדה, לחץ, משהו לא סגור, משהו לא מטופל מבחינה רגשית. עכשיו אנחנו כנטורופטים או נטורופטיות לא יכולות להתעלם מזה, אנחנו לא יכולות להגיד בסדר, יש פה בעיה במערכת העיכול, אבל נתעלם מהמצב הרגשי של הגברת שיושבת מולנו. אנחנו כמובן כבר אחרי מה שלמדתם במכללות ובטח בעבודה מולי, אנחנו מבינות שמערכת העיכול אזור מאוד מאוד רגשי, מאוד מאוד תגובתי, וכחלק מהטיפול במאי רגיז אנחנו צריכות להציף את ההקשרים הרגשיים של הנושא הזה, לנסות לברר על מה זה יושב, האם זה יושב על טראומה, האם זה יושב על חרדה, או פשוט על סטרס יומיומי שהגוף כבר לא יכול לעמוד ולהתמודד מולו. אני רוצה כאן להזכיר משהו נוסף עוד פעם כחלק מהסשן של חיסוני קורונה, בגלל שיש איזושהי התגברות ברמת הנוגדנים בגוף, ותתקלו יותר ויותר במקרים של אנשים שיגיעו אליכם לטיפול עם שלשולים, חוזרים ונשנים וכאבי בטן, הם נכנסים מבחינת הרפואה הקונבנציונלית לתחום הזה של IBS. זה איזה פח כזה שזורקים אליו את כל הלא ברורים. מה אנחנו עושים? אז אנחנו עושים כמה פעולות מאוד מאוד ברורות. דבר ראשון, מציפים את הנושא הרגשי, מדברים עליו, מנסים לברר איפה הוא יושב, ומורידים את רמת הסטרס של המטופל שלנו. את זה אנחנו עושות עם NT188,
שזו פורמולה חביבה מאוד להורדת סטרס, היא עושה עבודה נהדרת על מערכת העיכול. הדבר השני שאנחנו עושות זה בודקות ושוללות קנדידה ופרזיטים, כי קנדידה ופרזיטים עושים בדיוק אחד לאחד את הסימפטומים של מעי רגיז, שזה גזים, זה נפיחות, זה אי סדירות ביציאות, זה כאבי בטן. איך אנחנו בעצם יכולות להחליט שמעי רגיז הוא קנדידה ופרזיטים ולא מעי רגיז כי הוא מעי רגיז? ופה אנחנו עושות הבחנה מבדלת. ככה, הריח של הגזים והיציאות. אם ליציאות ולגזים יש ריח לא נעים, זה לוקח אותנו לכיוון זיהום באופן ברור. אם לגזים, כמו שאמרתי, וגם ליציאות, שימו לב לשני הדברים האלה. דבר שני, הבלגן הזה בבטן מופיע בלי קשר לאוכל. אנשים הגיעו אליכם לקליניקה והיה תיאור מקרה כזה בקבוצה, אני שותה כוס מים והבטן מתהפכת לי. מעי רגיז בדרך כלל מגיב יותר למצבים של אוכל, וכמובן ההבחנה המבדלת הברורה ביותר היא שלילה של סימפטומים בפריפריה. האם יש לו גרד בפי הטבעת, האם יש לה גרד בווגינה, האם יש לה פטרת ציפורניים, האם יש שקיקה למתוק. זאת אומרת, אנחנו צריכות לקחת איזה חמישה סימפטומים מאוד מאוד קרדינליים וברורים לקנדידה ופרזיטים. אם יש אותם למטופל או למטופלת שיושבים מולנו, זה בדרך כלל נשים, הרבה יותר נשים סובלות ממעי רגיז מאשר גברים. ובמידה ויש סימפטומים נוספים בפריפריה, וגינה, ציפורניים, אורחות תזונה, אנחנו בהחלט בהחלט מבצעות, מתעלמות לחלוטין מההבחנה של מעי רגיז, ועושות טיפול קנדידה רגיל וקלאסי לכל דבר. שזה אומר ביוצידופלוס, קנדיסידין, והפ 194. אנחנו לא צריכות ריפליט במעי רגיז, אל תעצבנו את הבטן יותר. תרגיעו. במידה ואין ריחות, וכל הסיפור הזה של הבטן בהחלט מגיב למצבי סטרס ופחות לאוכל, ואין לנו סימפטומים נוספים בפריפריה, ואנחנו כן מקבלות את ההבחנה הזו של מעי רגיז, הטיפול יהיה כדלקמן, NT188 פעמיים ביום, כמו שאמרתי, קודם כל להוריד את רמת הסטרס, לפעמים כדאי לערב טכניקות הרפייה נוספות, כל אחת בתחום העבודה שלה. אנחנו ניתן את הביואצידופילוס פעמיים ביום, וכדור שנקרא פרמטרול, דיברתי עליו בהרצאות קודמות. רגע, אני אעשה מה עשיתי. זהו. זה כדור שנקרא פרמטרול, והוא עובד על שיקום ריריות מערכת העיכול, הוא מאוד מאוד מרגיע את הבטן, גם הפרמטרול וגם הגס פלוס, שזה שני מוצרים לשיקום ריריות מערכת העיכול, יכולים להתאים בתוך הסיטואציה הזאת. ברמת התזונה, אנחנו, תראו, זה פחות קשור לאוכל, אבל לא לעצבן את הבטן, להוריד קפה, להוריד אלכוהול, להוריד תבלינים, להוריד חריף, להוריד מטוגן, לעבוד עם אוכל שהוא בטמפרטורה יותר מאוזנת, גם טופו, שהוא מזון מאוד מאוד קר, לא מתאים למצבים של בטן רגישה ורגיזה. פשוט לעבוד על תזונה שהיא מתונה, רגועה, בשעות קבועות, מאוד מאוד חשוב לאנשים עם מעי רגיז, שהסדר יום של הארוחות יהיה ברור ומוסדר, ולא פעם לאכול ככה ופעם לאכול ככה, זה עוד יותר. תתייחסו במקרה הזה לבטן כאל ישות מאוד מאוד רגישה, ואיך אנחנו מרגיעים את הישות הזאת. וחלק מהדברים שמאוד מאוד חשובים כדי להרגיע גם את הבן אדם וגם את מערכת העיכול שלו,
זה סדר יום קבוע ואחיד, גם מבחינת ארוחות, גם מבחינת שעות שינה, וגם מבחינת פעילות גופנית. ואז הגוף נרגע, הוא יודע לאן הוא נכנס כל יום מחדש, וזה מאוד מאוד חשוב. שאלות על מי רגיז. יפה. אז אנחנו... כן. לא הספקתי. בסדר. את אומרת לא לתת ריפליט למאיר רגיז. נכון. אז איך תטפלי בקנדידה בקטע של מאיר רגיז בלי ריפליט? אמרתי, קנדיסידין. קנדיסידין במקום. ביוצידוקולוס בקנדיסידין, כן, בהחלט. ומה ההבדל בין הפרמטרול לגס פלוס? הגס פלוס עובד יותר באזור הגסטרו, באזור עיריות הקיבה, והוא מכיל צמחים מוצילגיים, צמחים שמרפדים את ריריות הקיבה. הפרמטרול עובד יותר באזור המעיים. אוקיי, תודה. את שואלת האם מותר דברי חלב במי רגיז? לא, בכלל, בכל משהו לבעיות במערכת העיכול, אני די ממהרת לוותר על מוצרי חלב, כמו גם חיטה. אני אשלח לכם עוד מעט גם בקבוצה תפריט למערכת עיכול רגישה, ואז תוכלו לראות פחות או יותר איך אפשר לבנות תפריט. אתי, יש לי שאלה. את אומרת שהמאיר רגיז, אני ממה שאני ראיתי מאיר רגיז בא בלי שום הודעה, ובאמת קשור איכשהו לרגשות, אבל זה כן יכולה להיות הבחנה, ואם אין בסביבה שום דברים נוספים, כלומר לא בווגין הגירוד, לא... נכון. אז זה מוביל למקום הזה שזה מאיר רגיז יותר. נכון, בהחלט. אין בפריפריה, זה בכל מקרה משאיר אותנו שם. רגע, הפרמטרול מה? הפרמטרול הוא בנוסף לביואצידופלוס. בנוסף לביואצידופלוס, בהחלט, כן. רציתי לשאול שאלה, יש לי מטופל שהוא מוגדר כמאיר רגיז. אוקיי. ואחת הבעיות המרכזיות שיש לו זה שרק פעם אחת ביום, החל מסביבות 7, משהו כזה, 8, הוא מתחיל להרגיש נפיחות מאוד מאוד חזקה עם גזים, ואז בבוקר... סביבות 8 בבוקר, כן? לא, 7, הוא בסביבות 7-8. בערב. בערב, מתחיל להרגיש כאבי בטן מאוד מאוד חזקים, עם לחץ כזה, הוא לא מצליח לשחרר, ואז בבוקר כשהוא קם, יוצאת לו צועה, פעם אחת ביום, לא במהלך היום, פעם אחת ביום הוא עושה צועה, סוג של רכה, גם לא שלשול, אבל זה כרוך בכאבי בטן נוראים, בגלל שהוא לא מצליח כנראה לשחרר את זה במהלך הלילה. אז כל הזמן יש לו כאבי בטן של צירים כאלה למטה, כן. והוא מוגדר, עשו לו את כל הבדיקות האפשריות, והוא מוגדר כמאיר רגיז. את שללת קנדידה או פרזיטים? כן. אין תופעות שמראות... אין שום תופעות, על... לא של ריח, לא. ולא תראי, זה כן נשמע כמו משהו מאוד מאוד רגשי. צריך לראות, זה יכול לקרות אצל אנשים שהם בודדים יותר, שחיים לבד, גם זה משהו ש... לא, דווקא יש לו חיי משפחה מאוד, הוא גם יורד במשקל אגב מאוד. אז משהו לא בסדר בבטן, אבל אני צריכה פה תשאיר הרבה יותר עמוק, אני לא צריכה להגיד לך... הוא עשה את כל הבדיקות האפשריות. אבל לא מעניינות, אני צריכה לתשאל אותו, נדבר אחר כך בפרטי, בסדר? סמדר, זה משהו... לדעתי לא איזושהי טראומה או משהו אחר, אבל אני לא... נתתי לו זירה, אגב את צודקת, הוא מקשר את זה בעבר, אשתו יותר נכון, היא מטפלת סינית, אבל היא מקשרת את זה בעבר לאיזה משהו שהיה כשילדה בפעם השנה, הוא נכנס לטראומה ממנה לפני הרבה שנים, ומאז התחיל לו כל הסיפור הזה. צריך לעבוד על שחרור של טראומה. אוקיי. בסדר, זה לא מעריך טיפול בכלל. אתי, כמה זמן תתני קנדיסידין בקטע כזה? 3 חודשים אני יכולה, אבל כמובן יכול להיות חודש, חודשיים עד 3, אבל תלוי ברמת ההתקדמות שלו. אני קודם כל צריכה לראות בחודש הראשון, שזה שאני נותנת קנדיסידין וביואצידופלוס, אני משפרת את המצב שלו. אוקיי. צריך להיות שיפור מאוד גדול. כל טיפול שלנו במערכת העיכול, בגלל שהיא מערכת מאוד מאוד תגובתית, והחומרים שלנו הם מאוד מאוד פעילים, אין סיכוי שאני אתן קנדיסידין וביואצידופלוס ופרמטרול לצורך העניין,
ואחרי חודש הבן אדם יגיד לי זה לא עזר לי, אז אני בטוח לא אמשיך בטיפול, כי ההבחנה שלי מוטעת. אז את צריכה לראות אחרי חודש שיפור, ואם את רואה שיפור אחרי חודש, אז כמובן שזה ממשיך לפחות לחודש אחד נוסף, לפחות אם לא חודשיים. אוקיי, תודה. עכשיו נדבר על, על עצירות, שזה, אם, אני, אם אתם שואלים אותי מה המגפה הזו, המגפה, עצירות זה מצב אב נורמלי לחלוטין. אנחנו אוכלות, אוכלים דרך כאן, ואמורים תוך 24 שעות לפנות את שאריות המזון החוצה. הרמב״ם דיבר על לפחות 3 פעמים יציאות ביום, ואנחנו צריכות לזכור ולהבין שאוכל או שאריות אוכל שלא מתפנות החוצה ותוססות בתוך מערכת העיכול ברמת החום שלנו, זה מקור לצרות ספורות, קודם כל זה גזים ונפיחויות ותחושה של תסיסה, אבל מעבר לזה עצירות כמובן קשורה לדלקות במערכת העיכול, בעיקר דיוורטיקוליטיס שנדבר עליה בהמשך. עצירות מקושרת לסרטן המעי, ועצירות מאוד מאוד מקושרת לסרטן השד. אל תשאלו אותי בדיוק איך זה עובד, אני יכולה לחשוב על כמה רעיונות, אבל יש קשר, אתם תתחילו לבדוק נשים שחלו בסרטן השד, ולא הייתה להם שום בעיה הורמונלית או חשיפה לטיפול הורמונלי או גנטיקה במשפחה, ומה שאתם תמצאו זה הרבה מאוד מקרים של עצירות. כשאנחנו מדברות על עצירות, אנחנו צריכות להבדיל בין שני מצבים. יש עצירות שהיא עצירות קלה, שזה יציאה יום כן יום לא, או יומיים לא ויום כן. יש גם בתוך העצירות הקלה מצב שבו בן אדם יוצא יום יום, אבל צריך להפעיל לחץ מאוד מאוד גדול ליציאה, או לשבת המון זמן בתוך השירותים כדי לייצר יציאה. שוב, כל המצבים האלה הם אבנורמליים, אבל הם סבירים, קלים לטיפול, אין בעיה. הבעיה הגדולה היא מצב של עצירות של מ5 ימים ומעלה, ואתם תתקלו בלי סוף בנשים בעיקר שיוצאות אחת לשבוע, והן מקבלות את זה כמצב טבעי לחלוטין. זה התחיל אצלם או בצבא בגלל שהם נגעלו להיכנס לשירותים בצבא, או בגלל הריונות, אבל זו בעיה בהחלט, בהחלט שאופיינית יותר לבנות ונשים, פחות לגברים. אצל גברים אנחנו נמצא את זה יותר בגילאים המבוגרים. אנחנו, עצירות היא גם, עוד פעם, היא חסימה רגשית מאוד מאוד גדולה, וזה משהו שאנחנו צריכות וצריכים לקחת את זה בחשבון, כשאנחנו באים לטפל בילדה צעירה שיוצאת לשירותים אחת לשבוע רק עם משלשלים, צריכים להידלק נורות אדומות מאוד מאוד, פרוג'קטורים מאוד מאוד גדולים אצלנו, זה בדרך כלל מלווה בהפרעות אכילה, ושוב צריך להיכנס מאוד מאוד לתחום הרגשי. מערכת העיכול עם מוח בכל דבר, ואי אפשר לדלם על המשוכה הזו, צריך לפרק אותה וצריך לטפל בה. בדיוק כמו המקרה שסמדר העלתה כרגע. אז אם אנחנו מדברים על עצירות קלה, עוד פעם, יום כן, יום לא, מבחינתי מוגדר כעצירות, מבחינת הרופא משפחה, 1 ל-3 ימים זה עדיין תקין, כך שיש פער גדול באיך שאנחנו רואות או רואים את הדברים כנטורופטיים, לעומת הרפואה הקונבנציונלית. אני, הציפייה שלי, מטופל שלי, כשאני מגדירה את הטיפול שלי כהצלחה, זה שהוא יצא כל יום באופן ספונטני ובלי דרמות גדולות בשירותים. זה המצב הטבעי, זה המצב הנורמלי, וזה המצב שאנחנו צריכים וצריכות לשאוף אליו. בהרבה מאוד מקרים זה לא מתקיים. אז אם יש לנו עצירות קלה, אנחנו צריכים לבדוק קודם כל את התזונה של המטופל והמטופלת, ולראות כמובן מה הם אוכלים, ואם יש מספיק סיבים במזון שלהם. דבר שני, אנחנו צריכים לעבוד איתם על הנושא של שתייה של מים, שגם מחסור בשתייה של מים, או אכילה של פחות, או לא מספיק שומנים, או חומצות שומן במזון, גם יוצר רצועה שהיא מאוד מאוד יבשה ומאוד מאוד קשה.
הרבה פעמים נשים לא יוצאות בבוקר כי אין להן זמן. הן ממהרות, יש להן 3-4 ילדים להגיש בבוקר, להכין בבוקר, הן צריכות להספיק לעבודה ולהיות מתוקתקות, והדבר שהכי קל לוותר עליו זו יציאת הבוקר. זאת אומרת, צריך לשים לב להרגלים ולהדגיש את החשיבות של לשבת ולעשות, לאפשר את ה-10 דקות האלה בבוקר להיכנס. אני יודעת שאני פה ככה מפרטת מאוד, אבל בשבילי עצירות זה עניין של חיים ומוות, מהניסיון שלי בעבודה שלי במטופלות. אז אל תזלזלו בזה ותיתנו לזה את מלוא הבמה ותשקיעו את כל הזמן שצריך מול המטופל כדי ליצור את השינוי. בעצירות קלה בדרך כלל, שינוי תזונה, מים, זמן לשירותים, ביו-אצידופילוס ועצות אוקיינוס, שמכילות הרבה קלורופיל ומתחילות איזשהו ניקוז של פסולת החוצה, ברוב המקרים זה יספיק כדי לטפל בעצירות קלה. שימו לב שאם מדובר בצואת עיזים או צואת אבנים, יש סיכוי מאוד גדול שיש מעורבות של פרזיטים, וכדאי להוסיף את הפרצידין, את אותו תכשיר שמכיל את החומר הפעיל מזרעי שקוליות לטיפול. אז אנחנו מתחילים עם ביו-אצידופילוס, עצות פלזמה, ובמידת הצורך, אם יש גרד בפי הטבעת או צואת עיזים, להוסיף גם את הפרצידין, שינוי תזונה, חיזוק של שרירי הבטן, שתייה של מים, וכל הסיפור הזה מאחורינו. בעצירות קשה כבר יש לנו סיפור הרבה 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 יותר מורכב, יש פה תמיד מעורבות של כמה דברים, הפרעת אכילה, תזונה מאוד מאוד לקויה, טראומות, חסימה רגשית, קור פנימי, העצירות זה סטגנציה מאוד מאוד גדולה, זו תקיעות. תקשו לזה מהמקום הזה ותראו איך אתם משחררו את הזה. האיבר שמשלם את המחיר הכי כבד על העצירות הזו זה הכבד, והרבה פעמים תגענה אלינו נשים עם עצירות מאוד מאוד קשה, שאנחנו נמצא אצלה את הכאבי ראש, את המיגרנות, את השחור מתחת לעיניים, את הטעם המר בפה, עייפות, לאות מאוד קשה שמלווה אותם במהלך היום, ואז הן יכולות להיכנס לחנות טבע או, או לקרוא באינטרנט על ג'ינקו או גוארנה או כל מיני פורמולות של ויטמינים שנותנות מרץ ואנרגיה, וזה רע מאוד, זה רע מאוד, כי אז יכול להיווצר אפילו איזשהו מיסוך על הבעיה האמיתית. כשאנחנו ניגשים לטפל בעצירות של 5-6 ימים ומעלה, אנחנו מתייחסות לזה כאל ליקוי מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד רחב, ותמיד תמיד מתחילות עם הכבד, וכאן אני אוהבת להשתמש בליב 2000. עכשיו, קחו בחשבון שהליב 2000, שהוא מנקה כבד מאוד מאוד עמוק, ייצור ריאקציות של ניקוי, זאת אומרת, יהיו כאבי ראש בימים הראשונים, יהיה בכי, יהיה כעס, יהיה איזושהי הצפה רגשית שמבחינתי היא מצוינת, אבל כדאי מאוד לידע את המטופלת לקראת מה היא הולכת. ואני עובדת עם הריפליט, חייבים במצבים האלה לעבוד עם הריפליט, וכאן אני רוצה לומר משהו. אתם לא יכולות או יכולים להבטיח שום דבר לגבי התוצאות בעצירות קשה, לפעמים המעיים משותקות. אז אנחנו נכנסות בעצם לטיפול שהוא מאוד מאוד יקר, עם הריפליט ועם הליב 2000, ואני לא, ואתם לא מתחייבים על התוצאות, אתם מתחילים. אי אפשר לדעת לאן זה הולך לקחת אותנו. אנחנו כאילו מכניסות צינור לתוך הבטן, שוטפות את הפסולת החוצה, לפעמים זה עובד, בוא נגיד ב-60-70% מהמקרים, זה יעבוד נהדר ותתחיל יציאה שהם לא מכירים בכלל. היציאה אחרי הריפליט היא יציאה מלאה,
יציאה שמשאירה תחושה של התרוקנות, הרבה פסולת יוצאת החוצה, יכולות להתחיל הפרשות מכל מיני מקומות, כי כמובן שבמצב של עצירות כזו קשה, חיים המון המון מיקרואורגניזמים שליליים בתוך מערכת העיכול, והם חיים טוב. עסקית ריפלית, ליב 2,000 כדור 3 פעמים ביום. במידה ויש פקק, אפשר לעשות, או להמליץ למטופל לעשות, חוקן קפה. אני לא, בגישה הטיפולית שלי, אני לא אוהבת להשתמש בחוקנים, זה נראה לי משהו שהוא סותר את הדרך הטבעית שבה הדברים צריכים להתנהל. כל אחד יכול לחשוב אחרת וזה בסדר גמור, אבל במצבים שיש פקק, שהצועה תקועה בצורה מאוד מאוד קשה, אני כן לעתים נעזרת בפרוצדורה של חוקן קפה, אפשר למצוא אותה בגוגל, אני יכולה לבצע. ודבר אחרון ונוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, זה מוצר נוסף שלנו שנקרא מגנזיום אסקורבט, אני ארשום אותו בצ'אט. מגנזיום אסקורבט זה בעצם ויטמין C, לא חומצי, שעבר סתירה של החומצה על ידי מגנזיום. הוא מתפקד כמקור מצוין לויטמין C לא חומצי, אבל כשאנחנו נותנים אותו במינון יותר גבוה, הוא הופך להיות חומר משלשל דמוי מלח אנגלי. אם אנחנו מתמודדים מול עצירות מאוד קשה, ועוד פעם, בדרך כלל תתחילו עם הליב והריפלית, רק אם אין התקדמות, אתן מוסיפות את המוצר הזה שנקרא מגנזיום אסקורבט, ברמה של טיספון, לא הכפית מידה הקטנה שיש בפנים, אלא כפית רגילה בתוך מים או יוגורט בערב, וזה כבר ישחרר לכם כל כך שאי פעם נתקלתם בו, זה גם עושה דטוקסיפיקציה, כי מדובר פה על מינון בערך של 5 גרם ויטמין C. אז אנחנו מרוויחים פה שתי פעולות בבת אחת. אז אם נתנו את הליב, ונתנו את הריפלית, ועשינו חוקן קפה, ועדיין בגלל שיתוק של המעיים הדברים לא מסתדרים, אנחנו נוסיף את המגנזיום אסקורבט. אני מאוד מאוד ממליצה לעשות עיסוי של הבטן עם שמנים אתריים מחממים כמו ג'ינג'ר, רוזמרי, פשוט לקחת שמן נשא, נגיד שמן שקדים, לטפטף כמה טיפות של לבנדר, ג'רניום, ג'ינג'ר, רוזמרין, מה שיש בבית, לחמם את זה ופשוט לעשות את הבטן. החום הוא מאוד חשוב, החום, המגע בכלל במצב של עצירות הוא אישיו שצריך להתייחס אליו כדי לטפל בחום הזה, בקור הזה שנוכח בצורה מאוד מאוד חזקה במערכת העיכול. יש אפשרות גם להשתמש או מגנזיום אסקורבט, או בהפקת מגנזיום. המגנזיום יש לו איזושהי תכונה מרפא, משחררת. אם אנחנו לא רוצים את המגנזיום אסקורבט מכל מיני סיבות, או בכלל למטופל שלנו נדרש מגנזיום, כי אנחנו יכולים לראות כחלק מהעצירות את ההתכווצות הזה, את הספזם הזה, את החוסר יכולת באמת להוציא דברים החוצה, אז אפשר גם להשתמש בהפקת מגנזיום, 2 כפיות מידה בערב, זה מאוד מרפא, מאוד מרגיע וגם מסייע ביציאות. מגנזיום גם נותן אנרגיה, יש פה מגנזיום מלט, שהוא חלק ממעגל פירוק האנרגיה, וזה בהחלט משפר גם באופן כללי, יחד עם היציאות, גם את רמת האנרגיה הכללית.
אז אם אנחנו רוצים יותר את הוויטמין C, אנחנו נשתמש במגנזיום אסקורבט. אם אנחנו רוצים ומחפשים יותר את המגנזיום, נשתמש באבקת מגנזיום. צריך לזכור שהמגנזיום אסקורבט הוא הרבה יותר חזק בהקשר הזה של יציאה לעומת האבקת מגנזיום. וכמובן, יש את המקרים של האמצע, שזה לא עצירות מאוד קלה, וזה לא עצירות מאוד קשה, אז אנחנו עושים שילוב ביוצידופילוס, אצות פלזמה, והפקת מגנזיום, יופי של שילוב, שישחרר את היציאות. זאת אומרת, ברגע שיש לכם היכרות מעמיקה עם המוצרים, אז יותר קל לכם להתאים את, את החליפה באופן אישי למטופל. איזה הפקת מגנזיום יש של מוצר אחד? זה מוצר אחד שנקרא הפקת מגנזיום, וזה שילוב של מגנזיום מלט עם מגנזיום ציטרט. זה המוצר. והמגנזיום מלט בכמוסות עושה עבודה או שהוא לא מספיק? לא. יותר לשרירים? נכון. נכון. עוד שאלות על הצירות? אוקיי, מהצירות אנחנו באמת נעבור באופן טבעי לדבר על דיברטיקוליטיס. דיברטיקוליטיס זו דלקת. צירות. אם את אמרת הסדר, הוא ריפליט ביוצידופלוס אצות אוקיינוס, ואז חוקן קפה אם לא עוזר. לא, אמרתי ליב אלפיים לכבד. אבל אפשר במקום חוקן קפה, נגיד למי שלא יכול לעשות את ה... אז מיד להתחיל עם המגנזיום אסקורבט. אז זהו, אפשר לעשות את זה. כן, בטח. תודה. כן, אני יכולה להביא את האנשים שלא מעוניינים לעשות קוקן. עוד שאלות על הצירות? אז בואו נדבר על דיברטיקוליטיס. דיברטיקוליטיס זו דלקת של הכיסים במייגס. בעצם מה שקורה שם שלאורך זמן, אם לא שנים אפילו, מצטברות שם שאריות של אוכל. בגלל הצירות, בגלל שהתזונה היא נטולת סיבים, התפקיד של הסיבים זה באמת להתנהל כמו מטטה ולהיכנס פנימה. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שיוצאים ברמה היומיומית, אבל הם נשארים כל הזמן עם איזושהי תחושה של חוסר התרוקנות, וזה יכול להביא בעצם עם הזמן לדיברטיקוליטיס, כמובן שמצבים של עצירות, אין ספק שגם כאן מעורר סטרס, וזה חלק מתהליכים של גיל, זה חלק מתהליכים של הזדקנות, לפעמים, כמו שאמרתי, זה תהליך איטי, הוא יכול לקחת הרבה מאוד שנים, ואז מגיע אותו כאב בטן חד, זה התקף קשה מאוד של כאב בטן, בטן תחתונה, כאב מקפל, בדרך כלל הוא יכול להגיע אחרי או חוסר יציאה של כמה ימים, או צועת אבנים של כמה ימים, שכמובן אינדיקציה להתרוקנות לא מלאה. הולכים לבדיקות והם מאובחנים כדיברטיקוליטיס, הם יטופלו במשלשלים ובשלבים מתקדמים, הם גם יעברו ניתוח. זה נפוץ, זה נפוץ מאוד מגיל 60 ומעלה, ויש אנשים גם בגילאים צעירים יותר שכבר עברו ניתוחים, בניתוח מסירים חלקים מהמעי הגס, לא כיף ולא נעים בכלל, ובטח לא מיטיב עם הבעיה הראשונית של התרוקנות ושל עצירות. מה שאנחנו עושים במצבים האלה, כמובן שינוי תזונה, ממש לפקח על כמות הסיבים במזון, והייתי משלבת בהחלט סיבי שיבולת שועל, וסוגים חיטה אני פחות אוהבת, הוא מאוד מאוד גס. אני משתמשת בריפליט או בביואצידופלוס, קחו בחשבון שגם הריפליט וגם הביואצידופלוס מכילים פוז, שזה בעצם פרוקטו אוליגוס ספרידים, זה אותם סיבים שמזינים את החיידקים הטובים. יש לנו מוצר של פוז אפקה בנפרד. הבעיה היא
וזה משהו שחשוב מאוד לזכור ולדעת, כשאנחנו נותנים את הפוז לבד, ולמטופל כבר יש דלקת, והמטופל כבר נמצא בחוסר מאוד גדול של חיידקים טובים במערכת העיכול שלו, הפוז יגרום לתגובות לא נעימות של גזים וכאבי בטן, לכן אני לא ממהרת להשתמש במוצר הזה, אני מעדיפה להשתמש בביו-אצידוקלוס ובריפליט, שכבר מכילים את החיידקים, והם יודעים לעכל את המוצר הזה ותוהנדלית, זאת אומרת, להתמודד איתו. אז אפשר לתת את הביו-אצידוקלוס, אפשר לצאת את האצות פלזמה, ההפקת מגנזיום מאוד מאוד מתאימה פה עוד פעם, כחלק מההרפייה, כחלק מהשחרור, ואני משתמשת בחומצה בוזואלית, חומצה בוזואלית זה פורמולה שלנו שהיא נוגדת דלקת. אני מאמינה שרובכם כבר מכירים אותה. היא מכילה בוזואליה וקורקום וג'ינג'ר, והיא עושה עבודה מדהימה על דלקות מערכת העיכול, ובטח במקרה של דיברטיקוליטיס. זאת אומרת, אפשר אפילו לתת חומצה בוזואלית, ביו-אצידופילוס, אצות פלזמה, שינוי תזונה, הוספה של 20-30% סיבים לתוך המזון, ועם תוצאות מאוד יפות. אתם יכולות בקלות למנוע ממטופלים שלכם להגיע לניתוח עם הטיפול הזה בדיוורטיקוליטיס. תוכל לחזור, ביו-אצידופילוס, אבל לא ריפליט? לא ריפליט. תלוי עוד פעם, תלוי ברמת הציוד. אפשר לבוא עם ריפליט במינון נמוך, לא של סכים, אבל כן. כן, כן. ובואו נדבר על הבעיה הנוספת, שאני חושבת שמרבית האנשים שמגיעים אליכם לקליניקה, בטח בגילאים מאוחרים יותר, מדברים עליה, וזה גזים ונפיחות. וזה סיפור, זה סיפור, כי קודם כל הפגיעה באיכות החיים פה היא מאוד מאוד קשה. אם יש לנו מטופלת שיש לה עצירות, היא לא יצאה שבוע והמעיים שלה משותקות, אף אחד בסביבה לא יודע, לא רואה, לא מרגיש. גזים יש להם פגיעה, אנחנו בעצם חשופים לסביבה, אנחנו לא יוצאים, אנחנו נמנעים במגע עם אנשים, יש לי מטופלים מבוגרים שהפסיקו לצאת לקונצרטים או להצגות, כי הם לא יכולים לשלוט על הגזים, זה לא נעים. גם ב-IBS, במצב של מעי רגיז קשה, אנשים פוחדים לנסוע מחיפה לתל אביב, כי אם הם צריכים יציאה, הם צריכים יציאה באותו רגע, יש דחיפות ודחיפות מאוד מאוד גדולים, זאת אומרת, הרבה מהבעיות שאנחנו מדברים עליהן היום, פוגעות באיכות החיים של המטופלים שלנו. אז אי אפשר להתייחס לזה במשהו קליל או צחוק, וצריך להתייחס לזה במלוא הרצינות. בחלק גדול מאוד מאוד מהמקרים, ברוב המקרים, כשאנחנו מדברים על גזים ונפיחויות, מדובר על זיהום של קנדידה או פרזיטים, ואז יהיה גם ריח מאוד לא נעים של הגזים והצואה, וזה די סוגר לנו את הסיפור. יש מצבים שזה על רקע של סיבו, שזה באמת ציסה, עוד פעם, של מזהמים חיידקיים במערכת העיכול, הם מפריעים מאוד את תהליך העיכול הנורמלי של חלבונים, ויהיה אפילו ריח של גופרית ליציאות. האלמנט של הריח הוא מאוד מאוד דרמטיקה. במידה ומדובר על גזים שהם על רקע אי סיבולת למזון, אז יהיה המון המון נפיחות, המון המון גזים, אבל הנוכחות של הריח לא תהיה כל כך דרמטית, וזו הבחנה מבדלת שהיא מאוד מאוד חשובה בשבילנו. אז אם באמת יש את הגזים כל היום, וגם אחרי שתייה של מים, ויש נפיחות, וזה יוצר לחץ, וזה יוצר כאבי בטן,
גם במצב הזה, כשיש הרבה גז עם הרבה נפיחות, אנחנו לא נעבוד עם הריפליט בגלל הנוכחות של הפוז שיכולה להחמיר את זה. במצבים האלה שהגזים הם התמונה העיקרית והדומיננטית, אני מאוד מאוד אוהבת לשלב את הקנדיסידין עם הפרצידין ביחד באותו טיפול, כי יש לכם פה בעיה מאוד מאוד גדולה של מושבות שלמות של מזהמים מכל המינים והסוגים, זה יכול להיות אליקובקטור וקלוסטרידיום וסלמונלה, ונוצרה שם בתוך הבטן איזושהי ביצה, ואנחנו צריכים להתחיל פעולה של חיטוי. ובמצבים האלה אני אפילו או לא נותנת ביואצידופילוס אפילו בחודש הראשון, אלא רק מנקה, רק פותחת, אני יכולה לעבוד עם מעצות פלזמה, עם ההט 194, עם הקנדיסידין, עם הפרצידין, ואני מאוד ממליצה לכם, מאוד לשלב משהו להרגעת עצבים בתוך הטיפול הזה. הבטן תוססת, הבטן עצבנית. אפשר לעשות את זה עם ה-NT-188, אפשר לעשות את זה עם הטיפות BB6, ואני יכולה לגלות ולומר לכם כאן, שהרבה פעמים אנשים בודדים, תראו את זה הרבה אצל רווקים, אצל רווקות, אצל קשישים, הגזים הופכים להיות משהו שמנהל את החיים, אנחנו נרתעים ממגע עם האנשים, כי יש לנו גזים, וכמו האישה עם המיגרנות, שלא רוצה לשכב עם בן הזוג, זה פחות או יותר על אותו ליופ, זאת אומרת, זה שימוש באיזשהו סימפטום, כדי להתרחק, כדאי מאוד לשים לזה לב, להציף את זה במהלך הפגישה, ולהתייחס לזה. את הביואצידופילוס, אנחנו נשתיל בשלב הבא, של חודש הבא. זאת אומרת, זה רק חודש אחד, שאני מרשה לתת את הקנדיסידין והפרצידין, כי הם הורגים גם חיידקים טובים, אז אנחנו משטחים בעצם את כל הנושא של הבטן, מפנים משם הכל, באמת יש ירידה מאוד יפה בנפיחות, זה מאוד מתאים הטיפול הזה גם לקרס בירה של גברים, ואחרי חודש אפשר לתת כבר את המיינליקס, את הביואצידופילוס, את מה שאנחנו מוצאים לנכון, יחד עם הקנדיסידים והפרצידים. לא הבנתי כל כך את המשפטים האחרונים שאמרת. אמרתי שבדרך כלל אני לא מרשה לתת קנדיסידין או פרצידין בלי ביואצידופילוס, בגלל שהם הורגים גם חיידקים טובים. כן. במקרה הזה של סיבו או של גזים ונפיחות מאוד קשים, אני כן מרשה לעשות את זה חודש ראשון. ואחר כך את נותנת ביואצידופילוס? ואחר כך אני נותנת ביו וממשיכה עם שניהם. ואמרת גם שהטיפול הזה מתאים לקרס בירה. נכון. מה זה ממשיכה בשניהם? ממשיכה בקנדיסידין? עם הקנדיסידין, פרצידין, ועם התוספת של הביואצידופילוס. נכון. ידעתי, זה מתאים לאנשים מאוד מבוגרים? כן, בטח. יש לי מישהי בת 96 בערך. מאוד, את תראי גם שהיא מלאה פטריות כבר בציפורניים. אבל אין בעיה. אין בעיה. אנחנו מספיק עוד לדבר על אפטות בפה, שזה גם חלק ממערכת העיכול, מה שכולנו מבינים, ואפטות בפה גם מאוד מאוד קשורות לבעיות במערכת העיכול. אז אפטות בפה זה אולקוסים קטנים שפוצעים את חלל הפה, נפוץ מאוד בגילאים הצעירים, בסביבות ה-20, אצל בנות לפני מחזור, אצל בנים דווקא אתם תראו מצבים מאוד מאוד קשים של אפטות, של הפה מלא כיבים כל החודש, כואב מאוד, ימים שאי אפשר להכניס שום דבר לפה. אפטות בפה נגרמות משלושה גורמים שונים, שבדרך כלל גם חוברים יחד. אחד זה סטרס, זה עומס, יכול להיות עומס בלימודים, בעבודה, בזוגיות, בשלושתן ביחד,
חומציות יתר, עכשיו הם לא מרגישים את החומציות יתר, לא תמיד. האפטות בפה הן ביטוי בעצם של חומצת קיבה שעולה ויוצרת בדיוק בדיוק את אותו קיב. קיבה יוצרת את הקיבים האלה בפה, והגורם השלישי הוא חוסרים. תראו, עוד דקה אחת על הנושא של החומציות, גם שתייה של קוקה קולה. יש ילדים, אתם תראו נערים צעירים שכמעט ולא שותים מים, שותים שלוש פחיות קוקה קולה ביום. הקוקה קולה מעכבת באלף את הריריות של הפה, ותמורה שופכת את הילד והמטופל לחומציים הרבה יותר. הגורם השלישי הוא חוסרים תזונתיים, מחסור בויטמינים ומינרלים, סידן, מגנזיום, אבץ, ויטמין B, ויטמין C. האנשים האלה לא אוכלים טוב, אין להם זמן לאכול. ובדרך כלל זה לא או זה או זה או זה, זה שלושתם ביחד. הם גם לחוצים, הם גם לא אוכלים טוב, הם גם שותים קוקה קולה, הם גם עצבנים, וזה... אצל נשים השינויים ההורמונליים הם נושא בפני עצמו שאנחנו ניכנס אליו בהדרכות הבאות, אבל, וזה בתנאי שזה מופיע אך ורק לפני מחזור. אבל באמת אם זה מופיע כל החודש, אז זה הסיפור שלנו. אנחנו נותנות ביוצידופילוס כדי לעבוד על מערכת העיכול ולהתחיל לאזן את רמת החומצה בסיס, כמובן עם שינוי תזונתי. עצות פלזמה, עצות אוקיינוס שמספקות לגוף את כל הוויטמינים, את כל המינרלים שהוא נזקק להם, ו-NP188 להרגעה. זה עובד מאוד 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 יפה הטיפול הזה, גם בגלל שיש פה איזושהי התאוששות כללית של המטופל, וגם בגלל שזה עושה עבודה מצוינת על האפטות בפה. כמובן שנדרש פה שינוי באורח החיים, אם מבחינת טכניקות הרפאיה, אם מבחינת תזונה, כי אם לא, הוא יפסיק את הטיפול, ואם הוא יחזור למה שהוא היה קודם, אז גם האפטות תחזורנה יחד עם זה, אז צריך לשים לזה לב. אני מסתכלת שלא פספסתי משהו. מה קורה אם יש לתינוקות אפטות? חיידקים, לתינוקות, בייבי פלורה, זה הכל. ממה זה נובע אצל תינוקות? זה נדיר, אני לא יודעת אם את מדברת על מחלת הפה והטלפיים, אבל זה, אצל תינוקות זה יכול להיות באמת על רקע של זיהום חיידקים, ואז הבייבי פלורה יעשה את העבודה. זה יכול להופיע להם או אחרי זיהום ויראלי, או אחרי זיהום חיידקי קשה. צריך לראות באמת שהם ניזונים כמו שצריך, שהם אוכלים כמו שצריך, כי אם אין להם תאבון והם לא אוכלים, אז את גם תוסיפי מולטי ויטמין בטיפות. יש עוד שאלות בכלל בנושא מערכת העיכול, מקרים שאתם רוצים להעלות של מערכת העיכול, אם יש מקרה אני מאוד אשמח, כי זה מאוד יעזור להבהיר את העניין. יש לי שאלה.